שלום שלום וברכה, וברכה, פרשת פרשת שמיני. שמיני. ויהי ביום השמיני, קרא משה לאהרון ולבניו ולזקני ישראל, ואומר אל אהרון, קח לך עגל בן בקר לחטאת, והי לעולה תמימים ועקרב לפני אדוני, ואל בני ישראל תדבר לאמור, קחו שעיר עזים ולחטאת ועגל וכבש בני בשנה תמימה לעולה, ושור והי לשלמים לזבוח לפני אדוני ומנחה, בלולה בשמן, כי היום אדוני נראה אליכם, ויקחו את אשר ציווה משה אל פני אוהל מועד, והקריבו כל העדה ויעמדו לפני אדוני. ואומר משה, זה הדבר אשר ציווה אדוני תעשו, וירא אליהם כבוד אדוני. ואומר משה אל אהרון, קרב את המזבח, ועשה את חטאת, ואת עולת וכיפר בעדת ובעד העם, ועשה את הקורבן העם. וכיפר בעדת אשר ציווה אדוני. ויקרב אהרון אל המזבח וישחט את העגל החטאת אשר לו, ויקרבו בני אהרון את הדם אליו ויזבול אצבעו בדם ויתן על קרנות המזבח, ואת הדם יצק אל יסוד המזבח ואת החלב ואת הכליות ואת היתר מן הכבד מן החטאת וכתיר המזבח כאשר ציווה אדוני. את משה ואת הבשר ואת העוף שרף באש מחוץ למחנה וישחט את העולה וימצאו בני אהרון אליו את הדם ויזרקו על המזבח סביב ואת העולה ימצאו אליו לנתנה ואת ראש ויקטר על המזבח וירחץ את קרב ואת הקיריים ויקטר על העולה המזבח ויקרב את קורבן העם ויקח את שעיר החטאת אשר לעולם וישחטו ויחטאו כראשון ויקרב את העולה ויעשה כמשפט. עלייה שני. ויקרב את המנחה וימלא את כפו ממנה ויקטר על המזבח מלבד עולת הבוקר. וישחט את שור ואת העיל זבח שלמים אשר לעם וימצאו בני אהרון את הדם אליו ויזרקהו על המזבח סביב. ואת החלבים מן השור ומן העיל העלייה והמכסה והכליות והיתרת הכבד וישימו את החלבים על החזות והיקטור החלבים המזבח ואת החזות ואת שוק הימין הניף אהרון תנופה לפני אדוני כאשר ציווה משה ויש אהרון את ידיו אל העם ויברכם וירד מעשות חטאת והעולה והשלמים ויבוא משה אהרון אל אוהל מועד וישו ויברכו את העם וירא כבוד אדוני אל כל העם. עלייה שלישית. ותצא אש מלפני אדוני ותאכל אל המזבח את העולה ואת החלבים ויראה כל העם וירנו ויפולו על פניהם ויקחו בני אהרון נדב ואביהו איש מחתהו ויתנו בהן אש וישימו עליה קטורת ויקריבו לפני אדוני אש זרה אשר לא ציווה אותם ותצא אש מלפני אדוני ותאכל אותם וימותו לפני אדוני. ואומר משה אל אהרון, או אשר דיבר אדוני לאמור, בקרבי הקדש ועל פני כל עם אכבד, וידום אהרון, ויקרא משה אל מישראל, ואל יצפן בני עוזיאל, דוד אהרון, ואומר אליהם, קרבו שאו אחיכם מאת פני הקודש אל מחוץ למחנה ויקרבו, והשם בקוטנו אל מחוץ למחנה, וכאשר דיבר משה, ואומר משה אל אהרון ואלעזר לאיתמר בניו ראשיתכם, אל תפרעו בגדיכם לא תפרמו ולא תמותו ועל כל הדת תקצוף ואחיכם כל בית ישראל יבכו את השריפה אשר שרף אדוני ומפתח אוהל מועד לא תצאו פן תמותו כי שמן משחת אדוני עליכם ויעשו כדבר משה וידבר אדוני אל אהרון לאמור יין ושקר אל תשכח אתה ובניך איתם בברכם אל אוהל מועד ולא תמותו חוקת עולם לדורותיכם להבדיל בין קודש ובין החול ובין הטמא ובין הטהור היא להורות את בני ישראל את כל החוקים אשר דיבר אדוני עליהם. ביד משה. עלייה רביעים. וידבר משה אל אהרון ואל אלעזר ואל איתמר ובניו הנותרים קחו את המנחה הנותרת מאשי אדוני ואכילי המצות אצל המזבח כי קודש קודשים הוא ואכלתם אותה במקום קדוש כי חוקיך וחק בניך הוא מאשי אדוני כי כן צוותם ואת חזה התנופה ואת שוק התרומה תאכלו במקום טהור אתה ובניך ובנותיך איתך כי חכך וחק בניך נתת מזבח שלמי בני ישראל
שוק התרומה והחזה התנופה על עשי החלבים יביאו להניף תנופה לפני אדוני, והיה לך ולבניך איתך לך כולם כאשר ציווה אדוני. ואת שעיר החטאת דרוש דרוש משה, והנה שרוף והקצוף אל אלעזר ואל איתמר בני אהרון הנותר לאמור, מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש? כי קודש קודשים הוא, ואתה נתן לכם לשאת עוון העדה לכפר עליהם לפני אדוני. הן לא רובה דמה אל קודש פנימה. כל תאכלו אותה בקודש כאשר ציוויתי, וידבר אהרון אל משה, הן היום הקריבו את חטאתם ואת עולתם לפני אדוני, ותקראנה אותי אלה, ואכלתי חטאת היום היטב בעיני אדוני, וישמע משה והיטב בעיניו. עלייה שישית. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור אליהם, דברו אל בני ישראל לאמור, זאת החיה אשר תאכלו מכל הבהמה אשר על הארץ, כל מפרסת פרסה ושוסעת שסע פרסה, מעלה גירה בהמה אותה תאכלו, אך את זאת לא תאכלו מבעלי הגירה, מפרסי הפרסה את הגמל, כי מעלה גירה הוא פרסה איננו, ומפריס תמאו לכם, ואת השפן, כי מעלה גירה הוא פרסה לא יפריס, תמאו לכם, את הארנבת, כי מעלת גירה הוא ופרסה לא הפריסה תמאו לכם, את החזיר, כי מפריס פרסה הוא ושוסע שסע פרסה, והוא גרה לא יגרה, תמאו לכם. מבשרם לא תאכלו, מנבלתם לא תיגעו, טמאים הם לכם. זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת במים, בימים ובנחלים אותם תאכלו, כל אשר אין לו סנפיר קסקסת בימים, ובנחלים מכל שרץ המים, מכל נפש החיה אשר במים, שקט צם לכם. ושקט ציו לכם מבשרם לא תאכלו, ואת נבלתם תשקצו, כל אשר אין לו סנפיר קסקסת במים, שקט צו לכם. את אלה תשקצו מן העוף לא יאכלו, שקץ את הנשר, את הפרס, את ההזניה, ואת הדעה, ואת היה למינה, את כל העורב למינו, את בת יענה, את התחמס, את השחף, את הנץ למינהו, את הכוס, את השלח, את הינשוף, את התנשמת, את הקעת, ואת הרחם, ואת החסידה הענפה למינה, ואת הדוחפית, ואת ההטלף, כל שרץ העוף ההולך על ארבע שקץ הוא לכם, אך את זה תאכלו מכל שרץ העוף ההולך על ארבע באשר לא קריים ממעל לרגליו לנטר בהם על הארץ, את אלה מהם תאכלו, את הארבה למינו, את הסלעם למינהו, את החרגול למינהו, את החגב למינהו, וכל שרץ עוף אשר לא ארבע רגליים שקץ הוא לכם. לאלה תמאו כל הנגע בנבילתם מתאמה עד אשר הערב, וכל הנושא מנבילתם יכבס בגדיו ותאמה עד הערב, לכל בהמה אשר הוא מפרסת פרסה ושסע איננה שוסעת והגירה איננה מעלה תמאים הם לכם, כל הנוגע בהם יתאמה, וכל הולך על כפה וכל החיה הולכת על ארבע תמאים הם לכם, כל הנוגע בנבילתם יתאמה עד הערב, והנושא את נבילתם יכבס בגדיו ותאמה עד הערב, תמאים הם עליכם, וזה לכם התאמה בשרץ השורץ על הארץ החולד, והעכבר הצב למינהו, והענקה והכוח הלטאה, החומה שהתנשמת, אלה תמאים לכם, וכל השרץ כל הנוגע בהם במותם יטמא עד הערב, וכל אשר ייפול עליו מהם במותם יטמא מכל כלי עץ או בגד או אור או שק, כל כלי אשר יעשה מלאכה בהם במים יובא וטמא עד הערב ותהר. עלייה שביעית. וכל כלי חרש אשר ייפול מהם אל תוכו, כל אשר בתוכו יטמא ואותו תשברו, מכל אוכל אשר יאכל אשר יבוא עליו מים יטמא, וכל משקה אשר ישתה וכל כלי יטמא, וכל אשר ייפול מנבלתם עליו יטמא, תנור בקיריים יוטת צמאים הם וטמאים יהיו לכם, אך מעיין ובור מקווה יהיה טהור, ונוגע בנבלתם בנבלה יטמא, וכן ייפול מנבלתה על כל זרע זרוע אשר נזרע טהור הוא, וכי יותן מים על זרע ונפל בנבלה עליו טמא הוא לכם, וכי ימות מן הבהמה אשר ילך לכם לאוכלה הנוגע בנבלה יטמא עד הערב, והאוכל מנבלה יכבס בגדיו וטמא עד הערב, והנושא את הנבלה יכבס בגדיו וטמא עד הערב, וכל השרץ השורץ על הארץ שקץ הוא לא יאכל, כל הולך על גחון וכל הולך על ארבע עד כל המרבה רגליים
לכל השרץ השורץ על הארץ לא תאכלו כי שרץ הם אל תשקצו את נפשותיכם בכל השרץ השורץ ולא תטמאו בהם ונטמאתם בהם כי אני אדוני אלוהיכם והתקדשתם והייתם קדושים כי קדוש אני ולא תטמאו את נפשותיכם בכל השרץ הרומש על הארץ כי אני אדוני המלך המעלה אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים והייתם קדושים כי קדוש אני זו תורת הבהמה והעוף לכל נפש החיה הרומשת במאי ולכל נפש השורצת על הארץ להבדיל בין הטמא ובין הטהור בין החיה הנאכלת ובין החיה אשר לא נאכלת שבת שלום ומבורך.